המצב שאנחנו נמצאים היום, מאוד יכול להיות שנלקה אנחנו, אנשים סביבנו, בדיכאון קל, תגובה נורמלית לאירועים לא נורמליים כמו שאנחנו כרגע בעיצומם. התסמינים מבחינה רגשית עצב, חוסר עניין, דברים שהיו מעניינים קודם כבר לא מעניינים, ייאוש, היעדר תקווה. תסמינים פיזיים יכולים להיות הפרעות בשינה או רצון לישון המון או אי יכולת ללכת לישון שינה מאוחרת וחוסר תיאבון למשל. Okay? אם אנחנו מזהים את זה בעצמנו, הכי חשוב זה להיעזר. בעצמנו אנחנו יכולים לראות איך אנחנו לוקחים אחריות על כן, להתחיל מלישון מוקדם, לקום, לעשות פעילות ספורט, לבקש עזרה. הכי חשוב לא להיות בזה לבד, אחרים סביבנו, להסתכל. אנחנו רואים שחבר לא בטוב, אנחנו מזהים את זה לאורך זמן, אני לא שואלת אותו איך אתה, אני מרגישה שלא בסדר, תסמכו על הרגשות שלכם, אתם מזהים חברות וחברים שלכם שאתם הולכים איתם שנים, ואז אני אומרת לו, אני מזהה שמשהו לא בסדר, בוא נדבר, בוא תעשה פעולה כזאת או אחרת, בסדר? ללכת, לעזור אחד לשני, להיעזר. עכשיו אנחנו מוכרחים יותר מתמיד, אחד את השני, את כוח העילוי, כדי לעלות למעלה, כדי לעבור את זה באמת, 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 ביחד, הכי טוב שאפשר, או הכי פחות גרוע שאפשר. אז בואו נעזור אחד לשני, זה קריטי. בואו נעבוד בלעזור לעצמנו, בואו נעבוד בלעזור אחד לשני. אני ממש עושה פעולות אקטיביות כדי לעזור לעצמי ומבקשת עזרה מחברות וחברים שלי. אני ממש עושה פעולות אקטיביות יזומות על ידי כדי לעזור לחברים שלי. זה טוב תמיד, עכשיו זה הכרח.